אנחנו רוצים לברר לעצמנו מהו תכנון עירוני, אבל לפני שאנחנו מבררים מה זה תכנון עירוני, אנחנו רוצים לדעת איך מתאפיינת העירוניות. מה זה עירוניות? אם הייתי צריך להגדיר אותה במילה אחת, הייתי אומר שעירוניות זה דבר מאוד רב תכליתי שמשרת את מגורי האדם. והיא כוללת דבר נוסף שהוא חשוב, זאת רב גוניות, אבל היא רב גוניות נגישה, כלומר היא לא מפוזרת לכל מיני מקומות. ובמפה לפנינו אנחנו רואים את החלוקה במרכז ברצלונה, לשם דוגמה, אנחנו רואים שהחלוקה הזאת מתאפיינת בחלקות מאוד קטנות ורבות, מפני שהתושבים באים למרכז הזה והם באים לבקש דברים מגוונים מאוד, ולכן גם החלקות הן קטנות כדי לספק את הצרכים המגוונים. אם נראה קצת יותר לעומק, הייתי אומר שהעירוניות הנגישה, הרב גונית, כוללת 5 דברים. הראשון הוא מרחב ציבורי מגוון שעשוי מרחובות ומכיכרות ושדרות וכדומה. הדבר השני הוא התרבות, זה מצרך הראשי שהאדם צורך, וזה כולל גם חינוך וגם אומנות. הצרכים החברתיים זה הדבר השלישי, וזה כולל גם בריאות וגם דת. הדבר הרביעי הוא הכלכלה, שבלי כלכלה אי אפשר לממן ולבצע את כל הצרכים האנושיים. והדבר החמישי והאחרון זה כל סוגי התחבורה. אנחנו נראה עכשיו צילומים שיסבירו את המושגים עליהם. הצילום הראשון הוא צילום של עירוניות המפרשת את עצמה כרב גוניות נגישה, שאנחנו רואים שזה הרחובות והכיכרות הם דברים שקוראים לאנשים לבוא, לשהות בהם, לבקר בהם, לבלות בהם, לערוך את הצרכים ואת הקניות שלהם וכדומה. וההפך ממה שראינו בסלייד הקודם, אנחנו מסתכלים ומנסים להבין איפה היה הכישלון של העירוניות, והכישלון מתבטא בפרברים ושכונות מפוזרות שלא מחוברות לשום דבר, ולמעשה בחלקן הן גם עומדות בפני הריסה. אם כך, אנחנו יכולים להתחיל לחשוב מה צריך לעשות התכנון העירוני על מנת להגיע למטרה של עירוניות ושניסחנו אותה. וכפי שניסחנו אותה באינטנסיביות שלה, התכנון צריך לבצע גם הוא 5 דברים. קודם כל, הוא צריך להיות שיטתי, כדי להיות יעיל. ושנית, התכנון צריך לתת לנו אפשרות להתמצא בתוך העיר, להבנת הסביבה. הדבר השלישי, התכנון ייתן לנו תערובת של כל הצרכים שלנו וקרבה. הדבר הרביעי, נגישות טובה, היא חשובה מאוד, מפני שאם יש לך עירוב של שימושים ואתה לא יכול להגיע אליהם, אז זאת בעיה. והדבר החמישי והאחרון הוא הצורך של התכנון להיות גמיש, מפני שתכנון משתרע על 50, 100, 200 שנה, הוא חייב להיות כזה שייתן לנו גמישות. נתכנס עכשיו לפירוט. מהי השיטתיות שעליה אנחנו מדברים? השיטתיות אומרת שאתה לא מפזר את המגורים כפי שבא לך בכל מיני ספירלות ועיגולים, אלא אתה עושה איזשהו סדר שיכול להיות בסופו של דבר כזה שהעירוניות תקבל את כל הצרכים שלה בצורה יעילה, מפני שהשירותים שהיא מקבלת הם מאוד מאוד רבים ומשובחים, החל מביוב, מים, חשמל, גז, תחבורה וכו' וכו' וכו'. ועכשיו, מהי ההתמצאות בתוך המכלול העירוני? הסוג של ההתמצאות צריך להיות כזה שהתכנון נותן לנו רשת שקל להתמצא בה, ולא רשת שהיא מייצרת מבוך, כפי שאנחנו יודעים בהרבה מקרים, זה דבר שקורה בפרברים בצורה הולכת ומשנית ומתרבה מיום ליום. עירוב שימושים וקרבתם שאפשר להגיע אליהם, זה אומר
שאתה לא עושה מרכזי קניות מרוחקים מן העיר, כמו שהדבר נהוג בימינו, אלא אתה מרכז את השירותים השונים, שאמרנו שהם רבים ושונים, במקום שהם נגישים לכולם, ולא כמו שעושים השכונות והפרברים שמרכזים את הכל למגורים, והמגורים הם לגמרי מבודדים מכל הצרכים האנושיים הרבים ואחרים, ולכן אדם סגור ומסוגר והוא צריך להשתמש ברכב ציבורי, ובכלל להרגיש מנותק מהמרכזים שבהם הוא משתמש מדי יום. הנגישות היא דבר חשוב מאוד, שאם הדברים לא נגישים, אז אתה בבעיה. בנגישות מרבית, זאת נגישות שנמצאת בעיר, שנוצרה באופן שנותן לך גישה לכל מה שאתה צריך בדרך הכי מקוצרת. לעומת הגישה הפרברית, ששם אין לך גישה בכלל לשום דבר, כפי שאנחנו רואים בתמונה. ומהי הגמישות שאנחנו מדברים עליה? הגמישות אומרת שהתכנון נותן לך כזאת אפשרות שאתה יכול לשנות בניינים, אפילו לשנות כבישים, לשנות מטרות של בניינים, כפי שהדבר קורה לנגד עינינו. העיר מתחדשת כל הזמן, מפני שהחוקים שמייצרים אותה נותנים אפשרות לשינוי. לעומת פרברים שנבנים בצורה של מגדלי מגורים נטו, עם כמה חנויות למטה וקצת ירק, אלה דברים שהם לא יכולים לתת שינוי. את הבלוק הגדול הזה אפשר לשנות רק בדרך אחת, כלומר, להרוס אותו. בשלב הזה בואו נראה דוגמה של מה לדעתי היא עיר שמתוכננת היטב. וזאת העיר סופיה, שתוכננה בסוף המאה ה-19, התחלת המאה ה-20. זאת עיר חדשה שנבנתה על ערים קדומות ישנות מאוד, ואנחנו רואים בשחור לבן שזה היה בליל של דברים עניים בדרך כלל, ספורדיים, והבליל הזה תוכנן על ידי הרשת האדומה להפוך לעיר מודרנית, שאתם רואים בחלק הצבעוני שלה, היא כולה מרושתת בצורה שנותנת גישה לכל מה שדרשנו, לכל מקום ולכל אדם. ובתמונות זה נראה כעיר נורמטיבית, שיש בה ברחובות ובשדרות ובכיכרות את כל מה שאדם צריך, נגיש, ברור, מעורב, זאת אומרת שמיש לכל דבר, וגם משתנה וגם קרוב למגוריך. אנחנו ננסה עכשיו לחזור בצורה טיפה יותר מפורטת לתנאים שהתכנון העירוני צריך לבצע כדי ליצור עיר ולא פרבר. וכן אמרנו, השיטה הברורה היא לא חייבת להיות ישירת זווית, כמו שאנחנו יודעים בארצות הברית, יכולה להיות בעלת זוויות מגוונות, כפי שלמשל מצד שמאל למעלה אנחנו רואים את העיר בריסל, או מתחתיה אנחנו רואים את פריז ואת לונדון. השיטה חייבת אבל להיות, אנחנו רואים שיש שיטה, לעומת חוסר השיטה, שזה מצד ימין למטה, אנחנו רואים שתכנונים מודרניים, הנקראים מודרניים, הם כאלה שנוטים להיות או מפוזרים לחלוטין, או דומים למחנות צבאיים. ההתמצאות, זה אומר שאתה לא מרגיש זר למקום מגוריך. אתה יכול להגיע מכיכר לכיכר והדרך ברורה לך. אתה יודע שאתה לוקח כיוון, אתה יודע לאן אתה פחות או יותר מגיע, כי הכיוון הוא לפניך והוא נותן לך דרך פשוטה וברורה. לעומת מצד ימין, התכנונים המודרניים של הפרברים השונים, הם כולם נראים כמו מבוך, או נראים כמו איזה רשת תפורה שעשויה רק על מנת לבלבל את האדם או את הנוסע ברכב. והצרה הזאת היא צרה של חוסר התמצאות מוחלט שהוא כנגד כל מגורי אנוש. התנאי השלישי של עירוב השימושים מיוצג היטב, אני חושב, על ידי צילום תמונה
מפריז, ואנחנו רואים שבפינת הרחוב הזה יש לנו את הכל. זאת אומרת, כל החנויות האפשריות, בבניינים יש בקומה ראשונה, אפילו שנייה, משרדים מגוונים, ונמצאים שם גם צרכים תרבותיים מכל הסוגים, כולל הנגישות היפה, וכולל העובדה שגם העבודה וגם הקניות וגם החינוך וגם כל הצרכים האחרים נמצאים קרוב. לעומת זה בצד ימין למטה, ההפרדה של המגורים, כפי שהיא נהוגה כיום בתכנון המודרני, בפרבריות מוחלטת, היא מביכה משום שאתה אף פעם לא יודע מה עליך לעשות, אתה כל הזמן צריך להיות בתכנון מתמיד, לאן להגיע, מה לקנות, מאיזה מרכז לעבור, באיזה מכונית לנסוע, והכל נראה מסובך מאוד. תנאי הרביעי של הנגישות הטובה, פירושו שיש לך צירי הליכה ברורים מכל מקום, והם גם מובילים למקומות חשובים שאתה רוצה להגיע אליהם מסיבות הצרכים שלך. זאת אומרת שיש מרכז מאוד ברור, או כיכרות מאוד ברורים, שאתה הולך מהם למטרות אחרות בצורה נגישה ופשוטה. לעומת בצד ימין למטה, השיכונים האינסופיים, המגדליים שנבנים, הם ריקים, הם נמצאים בשום מקום, אתה לא יכול להבדיל בניין אחד ממשנהו, ואתה לגמרי מבולבל כתוצאה מזה. התנאי החמישי הוא התנאי של הגמישות. אנחנו רואים שבערים נורמליות מצד שמאל, יש חידושים כל הזמן. זאת אומרת, הבניינים נראים שונים מתקופה לתקופה, מפני שהם הולכים ומשתפרים. מדוע? מפני שהצרכים האנושיים הולכים ומשתנים. האוכלוסייה משתנה מדי דור, הצרכים שלה משתנים, ההכנסה שלה משתנה, והיא צריכה דברים אחרים. לעומת זה מצד ימין, התכנון המודרני של הפרברים הוא נראה בהרבה מקרים כמחנה צבאי. אפשר לומר שהתנאים לעירוניות הם יחסית פשוטים, הם לא קשים להבנה. חמשת התנאים שהצגנו הם תנאים שהתכנון חייב לעמוד בהם כדי ליצור עירוניות. אחרת מה שהוא יוצר, הוא יוצר פרבר, ופרבר זה האנטיתזה של העירוניות, למרות שגרים בפרברים היום כ-40% מאוכלוסיית העולם, קרוב ל3 מיליארד איש גרים כיום בפרברים שאינם עירוניים.